אנחנו יוצאים לדרך. יהיו לנו עוד המון אי הסכמות בדרך, אנחנו רק בהתחלה. העיכוב הזה נועד, כמו שחיים אמר, בגלל שהיינו למעלה, וכמו שאתם רואים בחיים, בסוף הכל נסגר בדקה האחרונה. צריך סבלנות, וצריך אורך רוח, וצריך בעיקר לרסן את הפה, כי אנחנו, יש יום שאחרי. זה מה שחשוב, קדימה.